כן, אחים יקרים, צריך להראות מסירות נפש, בפרט בעת הזאת שאנחנו נמצאים בה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת למסור נפש. להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו באמת טובים. שאנחנו באמת מבינים את הטעויות שלנו. השם הרי מדבר איתנו היום, הקדוש ברוך הוא צועק עלינו. הוא לקח מאיתנו היום, אתמול בלילה, את אחד מגדולי הדור, בעוונותינו הרבים, הרב אליהו בקשי דורון, עליו השלום, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה איש ישר דרך, קדוש וטהור, בעל מידות תרומיות, תלמיד חכם גדול ועצום. מרן רב עובדיה עליו השלום, אהב אותו אהבת נפש. דחף אותו בכל הכוח, שילך ויהיה רב בבת ים, ושילך לפה ושילך לשם, והוא דחף אותו להיות ראשון לציון, ודחף אותו לעלות על הכתבים את מה שהוא הוציא לאור עולם. ואיבדנו אותו. איבדנו אותו. רבותיי, דודי ירד לגנו לראות בגנים קודשו שנים, מדרש אומר שהקדוש ברוך הוא רואה שחס ושלום צריך לבוא איזה משהו נורא, אז במקום לקחת הרבה הוא לוקח אחד גדול. אז הוא היה כפרה עלינו, כמה אנחנו חייבים טובה על הרב, שהוא מסר נפשו עלינו. כן, אחים יקרים, צריכים לדעת כל אחד עכשיו, השם צועק עלינו. השם צועק עלינו. השם הוא טוב ומתאים. אבא שצועק על הבן שלו זה לא משהו לא טוב, אדרבה, רוצה ליישר אותו. עצמי אני מדבר. כל אחד מאיתנו צריך לראות איפה הוא צריך להתיישר. בימים האלה זה קצת יותר קל, מכיוון שהאדם סגור בבית, אז יש לו יותר זמן לחשוב. זה לא ימים כתקנם, שאת העבודה הזה אין לך זמן לחשוב, יש זמן לחשוב עכשיו. כל אחד צריך לשבת ולחשוב עם עצמו, ולראות מה יש לתקן. האמינו לי ידידיי, אחיי היקרים, האמינו לי, אחים ואחיות יקרים, האמינו לי שמי שיבדוק, מי שבאמת תרצה, מהשמיים ישימו לו את האצבע על הנקודות הנכונות, מה צריך לתקן. מה צריך לתקן? בודק אדם עד מקום שידו מגעת, אנחנו לא מלאכי השרת. אבל אחרי שבדקת עד מקום שידך מגעת, ואתה לא יכול יותר, מהשמיים כבר מגלים לך.